ניסים הניסים, אני מנהלת כוח האדם בכיתו מרום. בעיקר התנהלות מול עובדות, לדעת איזה יחס להעניק להם, ואת כל מה שיוצר, את כל המעטפת שעובד צריך, כדי שהוא ידע לתת לילדים את היחס שהילדים צריכים. שהיחס שלי יהיה לעובדות. זה היחס שהילדים יקבלו, זאת אומרת שאם העובדת תקבל ממני את היחס הראוי וההולם, ככה היא תתייחס גם לילדים, ואז זה יעבור הלאה. הרעיון הוא באמת ליחסי אנוש, להקשיב לעובדת שהיא צריכה, כמו שאני מצפה ממנה להקשיב לילד. זה ממש יחס גורר יחס, ולכן התפקיד שלי הוא מאוד מאוד חשוב בחברה, והיחס לעובדות הוא הדבר הכי חשוב בכל ארגון. על אחת כמה וכמה שעובדים עם ילדים. כי מי שמבין בתחום החינוך יודע שאנחנו צריכים, דווקא במסגרות הפחות פורמליות, לתת הכל. כי זה ילדים שמסיימים את הגן, הם צריכים מסגרת שהכי תחבק, הכי תאהב, תהיה הכי מקצועית שאפשר. זה תחום לא פשוט בכלל, ובכיתה עושים את זה נהדר. אז אני בוחרת להיות פה.